כיף לך עם במבה? אריאלי. כיף לך עם במבה? איפה במבה? לאן במבה הלך? לאן במבה הלך? הנה במבה. הנה במבה עם צעצוע. תשחקו ביחד. play together. בוא. הנה במבה. הנה הוא הביא לך את הצעצוע. לך. הנה צעצוע לבמבה. במבה, קח את הצעצוע. Go get it. Go get it. לא בפה, מה מלא. יופי, כל הכבוד.